אז זה בדיוק סיימתי עכשיו סרטון אחד, ואני כזה נראה באותה פוזה, אני פשוט משתדלת כמה שיותר לעשות לכם סרטונים, ואני רוצה שיהיה לי משהו כמו 50 או 100 סרטונים, ואני רק ב-30 או אפילו 40, חסר לי סרטונים. כאילו אני גם אוהבת את המערכת שלי, למרות שאני כל כך הרבה. ואני גם משתדלת שהסרטונים יהיו בגודל שזה כן יעלה, ופשוט לא סתם לעלות. פעם הייתה לי סרטון של 1.5 שעה וזה לא עלה. כן, בעזוש. יואו, אני חייבת האוטובוס הזה, די, תביאו לי אותו, הוא אוטובוס ממש מהיר, ממש כיפי. אני אוהבת, כן, יש לי מחלה כזאת, די. תמיד יש לי כזה שיטה, אם אני רוצה איזשהו אוטו, אז פשוט לבוא אליו. לצאת, וללכת לדלת של האוטו שאני רוצה. שיט, פאק, אל תיסע, פאק, נו, לא! בדלת כבר. חפש על זה שאין פה אנשים. והמזל שלי שאוטובוס הזה מהיר, אז ככה שאם הנהג רודף אחריי, אז אני מהירה, אז אני לא צריכה פה... יש כאלה אוטובוסים שהם לא כאלה, בצבע כזה כתום, אדום, זה לא, זה כזה מחובר כזה. כאילו, נכון יש את האוטובוס נגיד של מטרופולין, אז לא זה, כזה אוטובוסים שיש כאלה 2 שורות ככה, ובכל טור כזה, כאילו, יש פה 2 מושבים, זה ככה. אבל הבאס הזה שזה מסך, כאילו, לא כל כך גדול פה, עוד סלם, מסך בסדר. יותר גדול, אז כאילו אני כבר רגילה עליו, כאילו בעשה שלו לא פעם כי אז אני רואה את כל כזה, אני אוהבת לחפור. הקטע זה שאין פה כאילו תחנת אוטובוס, סתם יש מכנסים שם אנשים, זה אף פעם לא עוצר, כי אפשר לפתוח את הדלת. קודם עושה משהו ועושה כלום. אם אני פותחת את הדלת זה כאילו הנהג יוצא. חבל. טוב, נו, איפה מגיעים לדשא כבר? בשביל החוץ. טוב, תזכרו את מה שאמרתי לכם, זה שאני רוצה שיט פאק, אני לא יכולה לשחק יותר, די, יואו, כולל משטרה ככה, מה, אני לא עשיתי כלום, כולה נסעתי מהר מדי והרקתי בן אדם. למה לא אמרת סורי? לא, כי לפעמים הוא אמר סורי ואז זה מונע ממשטר לבוא. אז אמרתי סורי, שיט פאק, יש לי משהו מולי. הם מולי, הם ממשיכים. והם מולי, והם מסתובבים, והם ממשיכים, והם מולי, והם מולי, ואימא'לה. זוז כבר, תסתום כבר, זוז. תסתום, יש מחור המשטרה, תסתום כבר. היי, הם יתרו אותי, פאק. פאק, I am die. כאילו אני די. מה הם קוראים לי די? זה מערבב לי, אני כאילו, זה עצמון פה. זה כזה קרבה. בואו תעשה לי כזה. טוב, אני פרשתי. שעכשיו עושים את זה. אני עכשיו בקטע של להשמיע לכם שירים. אין לי קטע עם זכויות יוצרים. כל הכבוד כן, אני פשוט לא עושה את הסרטון הזה, לא נורא, אני כל כך חשובים. תוך חישוב הסרטון הקודם. רק חבל לי, כי אז זה נותן לי עוד סרטון חדש, וכאילו זה אף פעם לא קרה לי. עשיתי מלא כאלה עם כזה שהייתה איתי, היא עברה. זמן כבר, לפני כמה שבועות היא כבר לא גרה פה, היא עברה לקיבוץ.
וכן, אני מאוד עצבנה אותי בסוף השנה. מאוד. כזה בסוף השנה, כל יום שהייתי הולכת לבית, היא פשוט הייתה אומרת לי, מה קורה כאן, מותק? ניפגש ממך, וכאילו, ממש חזרתי. כאילו, היינו חברות הכי טובות בכיתה ג', היינו מספרות אחת לשנייה, הכל. אבל יש לי בעיה אחת, שלא סיפרתי אותה לאף אחד, ויש לי פה רמה כבר שבועיים כזה ככה. ואני לא מתכוונת לספר את זה לאף אחד, כאילו, המשפחה שלי יודעת, כאילו, משהו שיש לי משפחה, כבר היינו פה בבית, שחי פה בבית, היא יודעת את זה, וכאילו, היא גם יודעת שרק המורה שלי יודעת. ואיזה קטע זה שרק המורה שלי יודעת. ביקשנו שאני תספר לאף אחד, כאילו זה, והקטע הוא שאת חייבת לי המורה, זה עוד פעם הסיפור החדש הזה. חם. זה פשוט שיר מושלם. מה 100% מה נשאר? מחכים אני ארוץ אחריה, מחכים שאהבתך כבר לא בשבילה גם עד המדבר, אני אף פעם לא נשבר, כי בלעדיה אני שום דבר. שהיא עדיין לא שלי, אני יודע שחום באהבה אני אמצא רק אצלה. לא 1 מיליון ולא נעליים, הלוואי היה לי בושם עם ריח כמו שלה. נמאס לי לפחד מהפחד, כי גם גרביים לא תואמות בסוף יהיו ביחד. אני אתן לה זמן לחלוף, ובשבילה אני אלך עד הסוף. למרחקים אני ארוץ אחריה, למרחקים שאהבתך כבר עליה, או בשבילה גם עד המדבר, אני אף פעם לא נשבר, כי בלעדיה אני שום דבר. או בשבילה גם עד המדבר, אני אף פעם לא נשבר, כי בלעדיה אני שום דבר. כמה שירים אני אכתוב עליה, כמו עיוור הולך אחריה, בדרך לסהרה, על הגב גיטרה, עושה את כל הדרך כדי לשמוע את השערה. רכב לא מניע, תקוע בפקקים, וואלה אם צריך אז גם למרחקים אני ארוץ אחריה, למרחקים שאהבתך כבר עליה, או בשבילה גם עד המדבר, אני אף פעם לא נשבר, כי בלעדיה אני שום דבר. או בשבילה גם עד המדבר, אני אף פעם לא נשבר, כי בלעדיה אני שום דבר. נמאס לי להתגעגע, רוצה להיות קרוב אליה, כי מי אני כבר בלעדיה. נמאס לי להתגעגע, רוצה להיות קרוב אליה, כי מי אני כבר בלעדיה. בשבילה גם עד המדבר, אני אף פעם לא נשבר, כי בלעדיה אני שום דבר. או בשבילה גם עד המדבר, אני אף פעם לא נשבר, כי בלעדיה אני שום דבר. אני שום דבר, אני שום דבר, אני שום דבר, אני שום דבר.
לעבוד בחיפה. לא, המסיבה בחיפה זה פשוט שלנו. לא, פשוט לא. Don't let me down, don't let me down, don't let me down. Oops. Don't let me down. Don't let me down. לא. אוהבת כסף, אוהבת כסף. What? Don't let me down. Don't let me down. נראה לי שמעתי את השיר הזה כבר, לא? לא דיברת על Don't let me down. Don't let me down. זה כבר שמעתי את Don't let me down היום. זה שיר נשים. יש במפריע. יש לי שיר יפה. It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Around your eyes, is it this fancy juice? And baby, I think I wanna marry you. קחו את הגיטר שלי למטלי כביסה. אני לא ממש יודעת לנגן. שומעים את זה? אני פה בסלון. כאילו, what? אני פה בסלון. Marry you.